שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. נמצא איתנו היום דוקטור משה ברנט, חוקר לאומיות ישראלית ותולדות הציונות. שלום משה. שלום לך אורנה, תודה שהזמנת אותי. תודה שאתה איתנו. אומרים לי, את צעירה מדי ולא זוכרת, היו רגעים קשים כאלה גם בעבר, ואני מתעקשת בכל זאת לומר, אני לא חושבת שידענו רמה כזו של שסע, קרע, קיצוניות בחברה, אפשר לקרוא לזה בהרבה צורות. יכול להיות אגב שמשבר ארלוזורוב היה דומה, אני לא יודע, אבל אני לא עד כדי כך זקן בשבילי, אבל את בוודאי צודקת שהגענו לשיאים, ואולי אפשר לדבר על השיאים, אני מסכים איתה שאנחנו נמצאים כרגע בשיאים, שנפרצו כל הגבולות האפשריים בעצם. אחד השיאים זה לשמוע טייסים שאומרים, אני לא מתייצב לאימון, אני לא מגיע למילואים. כן, בבקשה. כן. אני חושב שכאן קרה משהו שהוא סופר חמור, והנזקים שנגרמו כאן לחיל האוויר הם לא יאמנו במה שקרה כאן. אני אתחיל אולי בסיפור אישי, שאני הייתי ילד, אני גדלתי ברמת גן, היה ברחוב רש"י הייתה חנות בשם דנציגר, שאני הייתי הולך אליה פעם בחודש אני חושב, וקונה את ביטאון חיל האוויר. אני הייתי פריק של מטוסים, ידעתי אז לזהות את המטוסים. אני חושב, אנחנו נסענו את האנשים האלה על כפיים במשך 50-60 שנה, הם היו, ומה שקרה כאן מבחינת תדמית חיל האוויר, זה פשוט נורא. אני רוצה לומר משהו לטייסים האלה, שאולי יפתיע גם את הלא טייסים, אני מצפה מהם להגן עליי גם אם אני אהיה דיקטטורה. השיח הזה הוא נורא, הוא שיח מטומטם פשוט. הרעיון שהם לא הרי גם אם אני אהיה דיקטטורה, ואני אומר את זה סתם, אני שונא את השיח הזה, זה שיח מטומטם, אבל גם אם אני אהיה דיקטטורה, אני אהיה עדיין עם, עדיין יצטרכו להגן עליי, כן? ואני מצפה מהם כן להגן עליי גם אם אני דיקטטורה. אגב, לא רק עליי, הם גם המשפחות שלהם נמצאות כאן. אני לא, גם את חושבת על השיח המטומטם הזה, וזה אחד השיאים שהגענו אליו, לשיח מטומטם הגענו, זה שיח של מטומטם, כן? ותראי, מה עם חילות השדה? לא יודעים, יש לנו חילות שדה, הילדים שלנו משרתים בחילות השדה, גם אלה חילות התנדבותיים, מה המסר שמועבר כאן לאנשים, כן? מה המסר שמועבר להם? הם מגינים עוד פעם, גם על הטייסים ועל משפחותיהם, הם גם מגינים עליהם, כן? ולכן, אחד השיאים באמת שהגענו עליהם בשבר הזה, זה גם שיא תסלחי לי מה שאומר, שיח מטומטם. הרמה של עומדת, כן, אוקיי, את רוצה לשאול משהו. אני רוצה, אתה מזכיר את חילות השדה, אני באמת מנסה להבין. איך אתה מסביר? מכיוון שאתה עוסק גם בסוציולוגיה, גם מדע המדינה, אני רוצה שתנסה לעזור לי להבין את העניין, למה זה נשמע דווקא מהטייסים? למה לא שומעים, לא שאני בעד חלילה לשמוע את זה גם מחילות אחרים, אבל מה עומד שם? מה העניין ששומעים את הסרבנות דווקא מטייסים? לדעתך? יש כאן כמה דברים, השערות שרצות כאן, אני לא עד כדי כך מומחה לדבר הזה, אבל קודם כל הם כנראה באים מאיזשהו סקטור הומוגני בחברה הישראלית. כן? אז יש איזה, כן? אני מניח שזאת הבעיה העיקרית שאני יכול לחשוב עליה, אני דווקא נוטה לא להסכים, מכיוון שרוב הטייסים זועקים ואומרים, ודיברנו עם חלקם, ואומרים רובנו לחלוטין מתייצבים ברגע שקוראים לנו לא משנה מה, ואלה שקוראים לסרבנות או מסרבים בעצמם להתייצב, הם דווקא מיעוט. אוקיי, אני לא אמרתי שכל הטייסים, התכוונתי שבקבוצה הזאת במקרה, אוקיי. אני לא יודע אם זה בכוונה או במקרה, אבל תראי, מה שחמור כאן בכל הסיפור הזה, שהייתה התארגנות. זה עוד יותר, אם הייתה סרבנות על רקע אישי, זה גם היה חמור, אבל הייתה כאן התארגנות, וכפי שהבנתי את תלונתו של מפקד חיל האוויר, לא רק שהייתה התארגנות, אלא היה כאן ניסיון הדחה, הלכו וניסו להדיח גם אחרים. האדם הזה, ראש ההתארגנות, אם אני הבנתי נכון את ראש חיל האוויר, את מפקד חיל האוויר, הוא גם הלך להדיח, אני לא יכול לחשוב על משהו יותר חמור מהדבר הזה, זה פשוט המרדה, כן? והתגובה של חיל האוויר בסופו של דבר הייתה מימית לכל הסיפור הזה. כן? אני לא רוצה להטיף כאן להדחות של אנשים, אבל אני חושב שמה שהיה צריך לעשות זה להדיח את הקבוצה, בגלל הדבר הזה. ואם היינו מגיעים למצב שמתוך סולידריות, אפילו לא מתוך דעה פוליטית, רק מתוך חבירה אל חברים,
עוד ועוד טייסים היו אומרים, רק מתוך כך שאתם מדיחים את חברינו, אנחנו מצטרפים אל המאבק. זאת שאלה טובה, אז לכן אני אומר את זה בזהירות, אני לא יודע. אני מניח, אני חושב, אולי למפקד חיל האוויר היו שיקולים שאני לא מכיר אותם, אבל מה שקרה כאן הוא כל כך חמור, שהעניין הזה של ההדחה היה כן צריך לעלות באיזושהי צורה על השולחן. אבל יכול להיות שאת צודקת פשוט. אתה רואה עוד שיאים? ראינו מצור על מספרה שבה יושבת אשת ראש הממשלה להסתפר בערב יום חול. אז תראי, הכל מותר, הנקודה היא, נכון, הכל מותר. אני אתן לך דוגמה. אין לנו אקדמיה. האקדמיה מתה בישראל, אחרי העיתונות. יש שני, תראי, המאבק שלנו... תסביר את המשפט הזה רגע, מה זה אקדמיה מתה? תסביר בבקשה את האמירה הזו. תראי, הייתה התקפה, אני אגיד לך בדיוק למה אני מתכוון. הייתה התקפה על פורום קהלת. נכון. הייתה התקפה. איפה התגובה של האקדמיה להשתקה שהייתה לפורום קהלת? איפה התגובה? מדובר כאן בהשתקה, מדובר כאן בחופש הביטוי, וזה לא סתם השתקה, זו השתקה אלימה. איפה הם? עכשיו, ההידרדרות של האקדמיה היא לא רק, זאת הידרדרות מוסרית, אבל ההידרדרות גם אינטלקטואלית. סליחה, אני צריך לדבר על הגיוס של האקדמיה, על זה מרצים שלחו את הסטודנטים שלהם להפגין, דברים שלא יאמנו פשוט, רק נדייק, שלחו אותם להפגין והבטיחו הקלות בזמנים של המבחנים, זאת אומרת, עודדו את זה ממש, הבטיחו שזה לא יפגע בלימודים. כן, זה עוד יותר חמור, נכון. אבל זה לא רק הידרדרות מוסרית, זאת הידרדרות מוסרית, הידרדרות אינטלקטואלית. תשמעי, האנשים מהצד השני, תסלחי לי שאני מדבר ככה, לא מנמקים שום דבר. אין נימוקים, אין טיעונים, אין כלום, והכל מותר, אתה יכול להביא כל דבר, אלה דברים נוראים, ולכן ההידרדרות של האקדמיה היא גם במישור האינטלקטואלי, והמחיר שאנחנו נשלם על זה יהיה מחיר נורא בעתיד, מפני שזה לא מהר יתוקן, אם בכלל יתוקן. ואותו דבר נדבר על העיתונות, תראי, כל בן אדם מאיתנו, אנחנו נאבקים כאן בתחנות, לא יודע איך להגיד לך, בתחנות רוח, מפני שמה שקורה בתקשורת זה פשוט לא יאמן פשוט. זה פשוט לא יאמן. זה דרגה של שחיתות שאי אפשר אפילו לתאר אותה. כל מילה שאני אגיד עליה, היא לא תגיד מה שאני חושב על הדברים האלה שקורים. עכשיו, כל אחד מאיתנו, הוא גם, המקצוע שלו, זה חלק מהזהות שלו. האנשים האלה, את מבינה, הם ריקים מכל תוכן, אין להם זהות בכלל, הם לקחו את המקצוע שלהם ורוקנו אותו מכל משהו אמיתי שקשור בעיתונות. אפשר לדבר על זה על סקטורים נוספים בחברה הישראלית. כלומר, מה שקורה כאן זה הידרדרות של האליטות, אם אני נחזור עוד לזה, בצורה שלא תאמן. הסרט המפורסם. הייתה בגידת האליטות, אני מבינה שעכשיו הפרק החדש יהיה הידרדרות האליטות. כן. כן, אבל גם אז אמרתי, תשמעי, מה שאמרתי אז, נכון, אלף פעמים יותר, אבל אל תשכחי שגם אז היה להם פרויקט לא קטן, וזה להדיח את נתניהו. וכל המאפיינים היו שם, שקרים, העלילות, כן? חוסר הגבולות המוחלט, אבל עכשיו זה באמת, כל מה שהיה נאמר אז, נכון, 1000 מונים עכשיו. האליטות הישראליות, איך אני ניסחתי את זה, מבחינת השיח שלהם, טמטמו את עצמם לדעת. אנחנו מדברים, המערכת שעומדת מולנו, וזאת אחת הבעיות של אינטלקטואל לפחות, זה שאנחנו עובדים מול מערכת שהיא גם מטומטמת, את מבינה מבחינת מה שהיא מציגה בפנייך. אני רוצה, מבלי להיכנס למתווה הפשרה ולסעיפי הרפורמה עצמם, הוצגה פשרה על ידי פרופסור פרידמן, פרופסור אלבשן, אמר באותו יום, אני לא נכנסת בכוונה לפרטים, אני רוצה להתייחס למשהו אחר. יאיר לפיד באותו יום אמר, אני לא מוכן בכלל לשמוע, אני לא מוכן בכלל לדון. היום, עוד רגע, אני רוצה להשלים. היום מי שהתכנסה ועדת חוק חוקה ומשפט, בראשות חבר הכנסת רוטמן, אמר לפיד, הנה ההוכחה, הם לא רוצים הידברות, הם לא רוצים לדון, הם לא רוצים לדבר, הם ממשיכים. איך אפשר ליישב את שתי האמירות האלה בהפרש כל כך קצר? תעזבי, את לא בכיוון הנכון בכלל. לא תהיה פשרה מפני שהמטרה של ההפגנות
לא של המפגינים, של אלה שמארגנים אותם, המטרה שלהם זה להדיח את הממשלה, ולא רק להדיח אותה, אלא להחליף אותה ללא בחירות בהרכב שונה. תראי איך קוראים לה, אמר, ברח לי השם שלו בגיל שלי, ראש השב"כ לשעבר, דיסקין, יובל דיסקין. הוא נתן מתווה, הוא לא רק רוצה להדיח את הממשלה, הוא אמר איזה ממשלה הם רוצים, כן? הוא אמר איזה ממשלה רוצים, ולכן לא תהיה פשרה, הם יציגו פשרה, אולי רק כזאת שתפורר את הממשלה. אפשר להגיד פשרה, אני יודע מה תהיה הפשרה, הם יגידו, זאת הפשרה שלנו, שברור שאם הממשלה תקבל אותה, משמעותו גזר דין מוות על הממשלה עצמה. ולכן המטרה של, כל הכבוד ליובל אלבשן ופרידמן, כל הכבוד להם, הם עשו עבודה, אני לא מכיר את הפרטים, אבל אין שום בעיה עם זה, גם לוין אמר שאנחנו לא עומדים על, ולכן אין בעיה עם הדבר הזה, אבל זה מזכיר לי כאשר באו הפרקליטים של נתניהו אז לשימוע, אמרו אנחנו נרסק את התביעה בשימוע שיהיה, ואני אמרתי להם, החבר'ה האלה לא מבינים מה שהולך בשטח פשוט, מבינה? זה אותו דבר. האם שמעת את הדברים של הנשיא בנאומו האחרון? ניכר היה שהוא ממש... לא בדיוק. אז אני ארשה לעצמי לומר שניכר היה שהוא ממש בחר צד, הוא היה מאוד לא מפשר, הוא דיבר על זה שהרפורמה היא דורסנית, הרסנית, לא יכולה להתקיים, זאת אומרת הוא היה מאוד נחרץ ולא נשמע שהאובייקטיביות שלטה שם בדברים. איך צריך להתייחס לנשיא כזה עכשיו? רוטמן נפגש איתו היום שוב בניסיון, האם אין פה עיבוד לגיטימציה להיות גורם מפשר כשהבחירה שלו היא מאוד ברורה לצד מסוים? זה יכול להיות, זה יכול להיות איזה, לא להגיד תרגיל, אבל צעד שנועד להקדים כן איזושהי פשרה. יכול להיות שהוא עשה את זה בשביל אומנם לרצות את הצד השני, אבל אם תבוא פשרה, אם תבוא באמת הצעה הוגנת, אז זה יחסה על הדבר הזה. אבל אני אומר לך, אין צ'אנס שהם יקבלו משהו שישאיר את הממשלה על מקומה. כן? אין צ'אנס שזה יקרה. ולכן אנחנו נמצאים כאן בבעיה שהיא בעיה קשה מאוד. איך אפשר לפתור אותה? נגיד את זה, קודם כל, יש כאן דעת קהל עדיין. ולמרות שערוצי התעמולה, תשמעי, זה זוועה לראות, לפתוח טלוויזיה, זה פשוט זוועה. ערוצי התעמולה עובדים 24 שעות, כן, על זה. עדיין יש כאן דעת קהל, ואולי יחול כאן שינוי. גם זה שיא בעיניך, ההתנהלות של התקשורת היא עוד שיא שהגענו אליו? העובדה שהם אפילו כבר לא מסתירים את התעמולה הזו? אגב, גם בסיפור של נתניהו הם לא הסתירו, אבל את צודקת לחלוטין, זה פי 1000 יותר גרוע. אם אפשר היה לחשוב אז, אני לא העליתי בדעתי שעד כמה זה יכול להיות גרוע. כאן זה לא מסתירים, אני לא יודע איך לכנות את מה שקורה כאן בערוצים. צפון קוריאה זה ילד בשביל לעומת מה שקורה כאן. ואלה האנשים שאף אחד לא כופה עליהם כלום, את מבינה? זאת התנדבות של הבולשביקים למען רעיון מסוים. כשאומרים האפשרות האחרת. כן. בבקשה. תראי, אם יצליחו להטות את דעת הקהל בצורה מוחצת, אני לא יודע, זה לא כל כך יעזור, אני לא יודע אם זה ישתקף בתקשורת עם דעת הקהל תשתקף, אבל אם יצליחו לעשות, זה אפשרות לפתרון אחד. האפשרות הלא פתרון, מה שכנראה יצטרכו לעשות, ואני אומר את זה, אני לא משפטן, אבל צריך לדעת, חילוקי דעות בין רשויות זה דבר שיכול לקרות בדמוקרטיה ליברלית, מה שהם קוראים, ולכן, ומה שקורה בחילוקי דעות בין רשויות, יכול להיות התנגשות של רצונות. והרעיון שמעלים כאן זה שדעתו של בית המשפט העליון תחייב את הממשלה או את הכנסת, הוא פשוט לא נכון. הכנסת והממשלה יכולים במצב כזה, להמשיך בשלהם מה שנקרא, ולבצע את מה שהם רוצים לבצע. זה בדיוק אופיו של המשבר הקונסטיטוציוני, מה שאפשר לומר. מה יקרה אז אף אחד לא יודע. אז בוא נקפוץ רגע כמה צעדים קדימה, מה קורה באמת אם עוברת הרפורמה, קריאה שנייה ושלישית, והכל לכאורה בסדר, ובג"ץ פוסל את כל הסיפור, ומה אז? אז לדעתי הממשלה תצטרך להתנהג כאילו הרפורמה חוקית.
כאילו, כלומר, היא צריך להתנהל כאילו שהרפורמה עברה והיא מחייבת. אני לא רואה מוצא אחר, פשוט תראי, עוד פעם, אני לא משפטן, אבל זה נראה לי מה שהם יצטרכו לעשות. ואז כמובן אנחנו נהיה במשבר. הופיע מפקד חיל האוויר לשעבר, וזה חלק מהשיח המטורף כאן, ואמר שאם יהיה מחלוקת בין הממשלה לבין זה, אז הוא יכריע לטובת בית המשפט. אני לא מעלה בדעתי איזה ארץ שיכול, את מבינה, להתמודד עם הדבר הזה, זה מטומטם, זה שיח שלא יכול להתקיים בשום הארץ, וזה מראה כמה שהמצב הוא חמור. היה בחור חכם שצייץ ברשת, בית המשפט העליון הישראלי קבע שיא חדש, הוא בית המשפט העליון היחידי בעולם שיש לו חיל אוויר. ואז מישהו כתב, אני צייצתי את זה, אז מישהו כתב, לא רק חיל אוויר, גם שב"כ וגם צבא וגם... הכל. איפה נשמע, איך הגענו לשיח מטורף כזה, כן? זה חלק מכל הסיפור, ההידרדרות שלנו היא, כמו שאני אומר לך, הידרדרות מוסרית והידרדרות אינטלקטואלית, כן? לסיום אני רוצה לשאול שאלה אחרונה, כשהמפגינים מבטיחים יום התגברות ההתנגדות, הגברת הזעם, כל הטרמינולוגיה הזו שלקוחה גם מעולמות אחרים של האויבים שלנו, שזה גם מאוד קשה בכלל לשמוע את הביטויים האלה, והם אומרים, אם לא תיעצר החקיקה, אתם תראו דברים מראות קשים יותר. מה אתה מציע לרוטמן ולוין? לעצור או להמשיך קדימה? קודם כל, ודאי, תראי, קודם כל, אני מציע בוודאי להמשיך. זה בוודאי יקרה, זה בוודאי יקרה. כלומר, פורום קהלת, אני אומר אותם, האירוע של פורום קהלת הוא אירוע סופר חמור מבחינה הזאת, ויהיו דברים נוספים והרבה יותר חמורים, כן? התפקיד של הממשלה הוא לשמור על האזרחים שלה, וזה מה שהיא צריכה לעשות. אם אנשים מאיימים באלימות, הממשלה צריכה לענות ולהגיב בצורה הזאת. תראי, יש מצב, אני יודע, מצב של ייקוב הדין את ההר, אני לא יודע, יש מצב מסוים שכולנו נגיד די, אבל צריך להיות ברור מה התוצאות של הדברים האלה שיקרו. אם יקרה דבר כזה, שאנחנו נתקפל ואנחנו זה, אני אתן לך מין תסריט, לדעתי, הימין, עכשיו אני מדבר בשם הימין, יכול לשכוח מהשלטון לעוד כמה עשרות שנים. כלומר, הממשלה תתפורר, הליכוד יתפורר, נתניהו ילך, הממשלה תתפורר, הליכוד יתפורר. זאת אפשרות, יכול להיות שאנחנו צריכים להשלים, אני אומר זאת אפשרות, יכול להיות שאנחנו צריכים להשלים עם חיים תחת שלטון דיקטטורי, כן? יכול להיות, באמת הפעם, באמת, לא זה. אבל אני חושב שכרגע, גם זה צריך ללכת הגב בצד אגודל, כל פעם צריך לראות מה קורה, אבל צריך להמשיך בדברים האלה, להמשיך ללא פשרה. דוקטור משה ברנט, תודה רבה על השיחה הזו, חוקר לאומיות ישראלית ותולדות הציונות, תודה רבה על השיחה. בכיף. להתראות. עד כאן ערוץ טוב, להתראות, תודה שהייתם איתנו.